כן, אז ראינו, מה בעצם ראינו? ראינו שהסימפטוטית, מטריצת ה-DFT, מלחסנת כל מטריצת קובריאנס של תהליך סטציונרי, בתנאי שסדרת האוטוקורלציה שלו דורכת מספיק מהר. זו תופעה די מעניינת, שאותה מטריצה, בלא תלות בפרמטרים שלה, של מטריצת הקובריאנס, מלחסנת אותה. וזה דבר נוח מאוד, כי אני לא צריך לדעת מהו תטא כדי ללחסן את מטריצת הקובריאנס. כן. אני תמיד אוכל ללחסן את זה, אבל המטריצה המלחסנת תהיה, עלולה להיות תלויה בתטא. ואז אני מסתבך. מה שחשוב להבין זה שבזה שעברתי מהווקטור Y לווקטור ה-DFT של Y, לא שיניתי מהותית את בעיית השיערוך. כי היות שזה טרנספורמציה חד-חד ערכית, אז כל משערך על סמך הוקטור Y המקורי, אני יכול לממש אותו, אני יכול להתאים לו משערך על סמך ה-Y הגדול, ה-Y שהוא ה-DFT. כן? קודם כל אני יכול להפעיל את הטרנספורמציה ההפוכה, ולהפך. עוד דבר שחשוב, היות שהמטריצה W, מטריצת ה-DFT, היא יוניטרית, קרי הדטרמיננט שלה שווה ל-1, אז פונקציה צפיפות ההסתברות של הוקטור Y גדול היא כמו פונקציה צפיפות ההסתברות של הוקטור Y קטן. כן? הרי איך עוברים מצפיפות של וקטור לצפיפות של וקטור אחר שהוא פונקציה שלו? מחלקים ביעקוביאן. היעקוביאן במקרה הזה זה הדטרמיננט של מטריצת הטרנספורמציה. הדטרמיננט הזה שווה ל-1, לכן אין פה בעיה של שינוי צפיפות. ולכן גם מטריצת האינפורמציה של פישר, שהיא תלויה אך ורק בצפיפות הזאת, היא ללא שינוי. זאת אומרת, אני יכול לחשב את אינפורמציית פישר במידה, באותה מידה של צדק גם מהווקטור Y גדול. כן? בכלל, יכולתי לחשוב על הווקטור Y גדול בתור וקטור המדידות שלי לכל דבר ועניין. יש לו ממילא טרנספורמציה חד-חד ערכית עם הווקטור המקורי. אילו המטריצה המלחסנת שלי הייתה תלויה בתטא, אז כמובן הייתי בבעיה, בדיוק בתשובה לשאלה שנשאלתי קודם. כי לא הייתי יודע, מאחר שאני לא יודע את תטא, אני לא יודע איזה טרנספורמציה להפעיל. מה? כן, אבל אני, מה שיקרה זה שמבחינה אופרטיבית, אני לא יכול להגיד לשערך פרמטרים מתוך הוקטור המקורי, זה כמו לשערך פרמטרים מתוך מטריצת הטרנספורמציה, משום שאני לא יודע למצוא אותה. לשערך מתוך תהליך החידוש, ותהליך החידוש אתה יודע שהוא בלתי תלוי, ואתה יודע אפילו את ה... אבל אני לא יודע את הווריאנס שלו, למשל. Okay. אז, לכן, בעצם מה שעשיתי, לחסנתי את מטריצת הקובריאנס, או בערך לחסנתי, ועכשיו חזרתי לסיטואציה של השלב השני שלנו קודם, קרי סדרת מדידות בלתי תלויות. נקרא גאוסי, חוסר קורלציה ואי-תלות זה כמעט אותו דבר, זה אותו דבר. אז עכשיו אנחנו בסיטואציה הזאת. וכאשר הווריאנסים, אותם, מה שקראנו קודם, סיגמה K בריבוע של תטא, נתונים על ידי הספקטרום דגום בתדרים שהם כפולות שלמות של 2π/n. שנייה אחת. ולכן אני יכול להשתמש בנוסחה שרשמנו קודם, הסימפטוטית. I של תטא שווה בערך וחצי סכום מ-k שווה ל-0 עד n-1 של b lan, הווריאנס הוא עכשיו הספקטרום. D lan S theta E ב-J 2π חלק NK D theta J.
עכשיו, מה קורה לביטוי הזה כאשר N הולך וגדל? כשN הולך וגדל, קוראים שני דברים. א', מספר האיברים בסכום הולך וגדל, זה ברור. ומה שעוד קורה זה שאני דוגם את הספקטרום יותר ויותר צפוף. המרווחים של שני פי חלקי N הולכים ומצטופפים, ואז הסכום הזה מתחיל להתנהג כמו מה? כמו אינטגרל. כן? אז אם אני ארשום את זה, בצורה, אני אכפיל וחלק ב-N חלקי 2 פאי, תכף תבינו למה, כפול חצי, כפול 2 פאי חלקי N, K שווה ל-0 עד N מינוס 1, כפול אותו דבר, למה עשיתי את זה? כי 2 פאי חלקי N מקרב את הדיפרנציאל של האינטגרל שאני הולך לרשום. כן, מרווחי התדר הם 2 פאי חלקי N. הרי מה זה אינטגרל? זה גבול של סכום כאשר מכפילים בדיפרנציאל. אז הדיפרנציאל הוא 2 פאי חלקי N, ולכן כל הדבר הזה מפה ואילך הולך בגבול לאינטגרל. אז זה N חלקי 4 פאי, אינטגרל מ-0 עד 2 פאי, או ממינוס פאי עד פאי, זה לא משנה. D לן S תטא, E ב-J אומגה, D תטא I, אינטגרל D אומגה. D לן S תטא, E ב-J אומגה, D תטא J. אז יש פה נוסחה אסימפטוטית למטריצת האינפורמציה של פישר. כמובן זה האיבר ה-IJ. אני כל פעם שוכח את זה. עכשיו, זה כבר ביטוי שאפשר לעבוד איתו. אנחנו תכף נראה איך זה מיושם במקרה החשוב של תהליך ארמה גאוסי. הייתה פה שאלה? כן. עוד פעם? שמה, שיש לך S תטא, EJ 2 פאי N כפול K. איך אתה מקשר בין K ל-I? זה לא צריך להיות I שמה? אין פה I. ה-K הזה וה-K הזה זה אותו דבר. אוקיי, אבל יש לך YI? סליחה, YK. תודה. עכשיו, הנוסחה הזאת נקראת נוסחת וויטל. נוסחת וויטל היא נוסחה אסימפטוטית שמקרבת את מטריצת האינפורמציה של פישר, של תהליך גאוסי, שהספקטרום שלו תלוי בפרמטר. כן. אז זה בדיוק מה שהסברתי, שמטריצת האינפורמציה של פישר ל-Y הגדול ול-Y הקטן זה אותו דבר. מדוע? משום ש... מה זה מטריצת האינפורמציה של פישר? היא תלויה בסופו של דבר רק בצפיפות ההסתברות של תטא, של Y given תטא, אבל הצפיפות היא אותה צפיפות, כי מטריצת הטרנספורמציה היוניטרית. כמובן שאפשר לעשות חשבון יותר מדויק, כמו שאלה שנשאלה קודם, לקחת את ה... וקטור העצמיים של מטריצת הקובריאנס, שהם מלחסנים במדויק, מטריצה שנוצרת מהוקטורים העצמיים של מטריצת הקובריאנס, הם מלחסנים במדויק את מטריצת הקובריאנס, ולעשות את כל החשבון יותר מדויק, מקבלים את אותה תוצאה. אני חושב להציג את זה בצורה הזאת, יש בזה קצת יותר אינסייט, משום שזה מתקשר לאינסייט שיש לנו בנושא של תגובה של מערכת ליניארית לעוד סינוסי. ובאמת, הוקטורים העצמיים של מטריצת קובריאנס של תהליך סטציונרי, הם הולכים ומתקרבים לאותות סינוסיים כאשר המימד הולך וגדל. אוקיי. בואו נראה איך אנחנו עובדים עם הביטוי הזה ומה מקבלים ממנו כאשר מדובר בתהליך ארמה גאוסי. דוגמה, תהליך ארמה
גאוסי. מה זה תהליך ארמה גאוסי? להזכירכם, יש לנו רעש לבן גאוסי. ממוצע 0 ווריאנס סיגמה U בריבוע, שמזין מערכת ליניארית שיש לה פולינום מסדר סופי במונה, פולינום מסדר סופי במכנה, והיציאה שלנו YN זה כמובן גם תהליך גאוסי, שהפרמטרים שלו, מה זה וקטור הפרמטרים תטא? תטא זה, יש לו P פלוס Q פלוס 1, המימד שלו זה P פלוס Q פלוס 1, כאשר P זה המימד של הפולינום במכנה, ו-Q זה המימד של הפולינום במונה, אז זה סיגמה U בריבוע, A1 עד AP, B1 עד BQ, טרנספוז, שזה יהיה וקטור עמודה, כאשר מה זה A, A של Z זה 1 ועוד סיגמה A בריב A, Z במינוס I, I הולך מ-1 עד P. הנה, A תלוי A גדול תלוי ב-A'ים הקטנים, ו-B גדול זה אותו דבר רק עם B'ים. כן, יש לי שני פולינומים בחזקות שליליות של Z. אז וקטור אם אני יודע את עוצמת הרעש הלבן בכניסה ואת כל הפרמטרים של פונקציית התמסורת B חלקי A, אז התהליך מוגדר היטב מבחינה סטטיסטית. ומה אני צריך להניח? אני צריך להניח כמובן שכל הכתבים של A בתוך מעגל היחידה, אחרת אין מה לדבר, התהליך לא סטציונרי. אני מניח שזה B חלקי A זה כבר שבר מצומצם, אין אפסים משותפים ל-B ול-A, אם היו אני הייתי יכול לצמצם אותם ולהוריד סדר. כלומר, P ו-Q הם הסדרים המינימליים שהם באמת מתארים את התהליך. אני עוד מניח ש-B ו-A הם שניהם, אני גם מניח של-B כל הפסים במעגל היחידה. כלומר, B חלקי A הוא מסנן מינימום פאזה. ואז U של N הוא באמת תהליך החידוש של Y של N. אז B חלקי A שבר מצומצם. A ו-B אינם מכילים אפסים מחוץ למעגל היחידה. גם לא על מעגל היחידה עצמו. כולם סטריקטלי בתוך מעגל היחידה. תכף אנחנו נראה למה זה חשוב שגם ל-B יש אפסים בתוך מעגל היחידה. זה לא רק בשביל שהוא יהיה, שזה יהיה הייצוג שלו כתהליך רגולרי, אלא שאין לי שום אפשרות להבחין בין שני תהליכים, תהליכי ארמה, שכל ההבדל ביניהם זה שאחד האפסים של B עובר שיקוף. כי הספקטרום הוא אותו ספקטרום, וחוק ההסתברות של תהליך גאוסי תלוי רק בספקטרום. האינפורמציה של הפאזה הולכת לאיבוד. אז מבחינה הסתברותית אין לי שום אפשרות, אם תהליך הוא גאוסי, אני בחיים לא יודע אם הוא תהליך ארמה, אם יש לו אפס בתוך מעגל היחידה, או שזה אחד חלקי האפס הזה. ולכן, ממילא אני חייב להניח הנחה מהסוג הזה. ותכף נראה איך היא באה לידי ביטוי כשממש מחשבים את אינפורמציית פישר. אז מה המימדים של מטריצת האינפורמציה של פישר? P פלוס Q פלוס 1. אז מטריצת האינפורמציה של פישר זה מטריצה במימד P פלוס Q פלוס 1 על P פלוס Q פלוס 1. ובואו נראה מה אפשר להגיד על האינפורמציה הזאת. אז קודם כל אנחנו יודעים שהספקטרום S תטא של E ב-J אומגה, יש לו את הצורה הבאה, זה סיגמה U בריבוע כפול B E ב-J אומגה כפול B E במינוס J אומגה
חלקי A, E ב-J אומגה, A, E במינוס J. אני בכוונה כותב את זה ככה. אז לן של... עכשיו, לצורך נוסחת ויטל, אני צריך לעבוד עם הלן של הספקטרום, לגזור אותו לפי כל מיני... לפי כל רכיבי וקטור הפרמטרים. אז לן של S תטא E ב-J אומגה, זה לן של סיגמה U בריבוע, ועוד לן של A, A של B, סליחה, ועוד לן של B, E במינוס J אומגה, פחות לן של A, E ב-J אומגה, פחות לן של A, E במינוס J אומגה. כן, להוציא לן ממכפלה זה, זה פשוט. מה אני צריך לעשות עכשיו? לגזור את הלן הזה לפי כל אחד מרכיבי וקטור הפרמטרים. אחד בשני ולקחת אינטגרל מ-0 עד 2 פאי. אז וקטור הפרמטרים שלי הוא כאמור סיגמה U בריבוע, A1 עד AP, B1 עד BQ. אז בואו נראה איך נראות הנגזרות של לוג הספקטרום לפי כל אחד מהפרמטרים. ואנחנו נראה ששיקולים פשוטים, שוב, מין שיקולים מערכתיים כאלה, מהסוג שעשינו קודם, יכולים לעזור לנו בחשבון. D לן של S תטא E ב-J אומגה, אני גוזר לפי הרכיב הראשון בווקטור הפרמטרים, שזה סיגמה U בריבוע. אז זה פשוט. האיבר היחיד שתלוי בסיגמה U בריבוע זה האיבר הראשון, שאר האיברים אינם תלויים, אז נשאר לי רק לגזור את האיבר הראשון, שזה 1 חלקי סיגמה U בריבוע. קל מאוד. הרכיבים הבאים זה כל אחד מה-A'ים. B לן, S תטא, E ב-J אומגה, ל-DAK. אז תראו, מה שקורה, ה-A מופיעים רק פה ופה, ובכל אחד מהם, A גדול תלוי בכל A קטן בצורה ליניארית. נכון? זה פולינום, זה מקדם בתוך פולינום. אז מה קורה כשגוזרים לן של פונקציה? אז נשאר רק מה שמכפיל את ה-AI, שזה E ב... מינוס J אומגה K, ובגלל שאני גוזר LAN, אז הארגומנט של ה-LAN יורד למכנה, A, E ב-J אומגה. זה לכבוד האיבר הראשון, עם סימן מינוס כמובן, כי הוא מופיע פה במינוס, ולכבוד האיבר השני, אני מקבל E בפלוס J אומגה K, A, E במינוס J אומגה. מה שמופיע במונה זה פשוט נגזרות פנימיות. כי מה שמכפיל את AK זה בביטוי הראשון E במינוס J אומגה K, בביטוי השני E בפלוס J אומגה K. ובאופן דומה, אם אני גוזר את הספקטרום לפי BK, או נרשום את זה BL, D לן S תטא E ב-J אומגה לפי BL, כל אחד מהפרמטרים של המונה, אז אני מקבל באופן מאוד מאוד דומה, E במינוס J אומגה L, ל-B E ב-J אומגה, ועוד E בפלוס J אומגה L, B E במינוס J אומגה. אז חישבתי את כל הנגזרות, לפי כל רכיבי וקטור הפרמטרים. מה אני צריך לעשות לפי נוסחת ויטל? לקחת מכפלות ביניהם, ולעשות אינטגרציה. אז בואו נראה מה זה הדבר, אז הביטוי הראשון, האיבר הפינתי השמאלי העליון,
A11 של תטא, מן מטריצת פישר, שזה 1 חלקי 4 פאי, אינטגרל מ-0 עד 2 פאי, D לן S תטא E ב-J אומגה, ל-D סיגמה U בריבוע, בריבוע. כן, אני גוזר פעמיים לפי סיגמה U בריבוע, מכפיל אחד בשני. מה? לא הבנתי את השאלה, אני מצטער. יש אינטגרל מוכפל ב-N. אתם צודקים בהחלט, כן. אז בוא נגיד שזה I תטא חלקי N שווה בערך. תודה. זה קבוע הפרופורציה. כן, I של תטא גדל בערך ליניארית עם N, וזה קבוע הפרופורציה. בהחלט נכון. אז מה, טוב, זה פשוט, כי זה בכלל קבוע. אז מקבלים 1 חלקי 2 סיגמה U ברביעית. כן, בכלל, האינטגרנד הוא קבוע שלא תלוי באומגה, אז האינטגרציה היא טריוויאלית. זה אנחנו מכירים. זה הווריאנס של מטריצת האינפורמציה, אינפורמציית פישר ביחס לווריאנס. מה עכשיו אנחנו ניקח? אנחנו ניקח אם נסתכל עכשיו על 1 חלקי 4 פאי אינטגרל מ-0 עד 2 פאי D לן סיגמה U בריבוע, סליחה, D לן S תטא E ב-J אומגה ל-D סיגמה U בריבוע כפול D לן S תטא E ב-J אומגה לפי DAK. כן, זה נותן לי את האיברים שמתאימים לשורה הראשונה והעמודה הראשונה, האינטראקציה בין סיגמה U בריבוע לכל אחד מהאין. מה קורה עכשיו? אז שוב, אנחנו יודעים שזה קבוע שבכלל יוצא החוצה, מחוץ לאינטגרל. אנחנו מקבלים 1 חלקי 4 פאי סיגמה U בריבוע אינטגרל מ-0 עד 2 פאי D לן S תטא E ב-J אומגה לפי D A K. מה שאני אעשה עכשיו, ומותר לי במקרה הזה, זה מקרה פשוט, להחליף סדר בין הגזירה לפי AK ואינטגרציה לפי אומגה. אז יהיה לי פה 1 חלקי 2 סיגמה U בריבוע, D ל-DAK, 1 חלקי 2 פאי, אני אמשיך אולי פה, 1 חלקי 2 פאי, אינטגרל מ-0 עד 2 פאי, לן של S תטא E ב-J אומגה, D אומגה. ומה זה שווה? למה עשיתי את ההחלפה הזאת בין אינטגרציה וגזירה? איך קוראים? מה השמו של הביטוי הזה בישראל? זה בדיוק נוסחת קולמוגורוב. ומה זה שווה? לסיגמה U בריבוע. זאת, אנחנו רואים פה שידע שיש לנו מתהליכים רגולריים עוזר לנו פה בחשבון. זה שווה לסיגמה U בריבוע, ללא תלות ב-AK. זה סיגמה U בריבוע, אני גוזר את סיגמה U בריבוע לפי AK. מה התוצאה? אפס. סליחה? לן של סיגמה U בריבוע, תודה.
אז הנגזרת, אז האיברים בעמודה הראשונה ובשורה הראשונה של מטריצת האינפורמציה של פישר הם אפסים, אלה שקשורים ב-A'ים לפחות. אותו דבר בדיוק קורה ביחס ל-B'ים. באופן דומה למאוד, גם 1 חלקי 4 פאי אינטגרל 0 עד 2 פאי d ln s תטא e ב-j אומגה סיגמה u בריבוע כפול d ln s תטא e ב-j אומגה לפי d bl d אומגה בדיוק אותו סיפור, גם זה שווה ל-0. כן. זה פונקציות פשוטות, זה לנים של פולינומים, אין שום, זה לא איזה פונקציה אבסטרקטית מהירח, אנחנו יודעים בדיוק מה זה S. S זה סך הכל פולינום, האפסים הם רחוקים מתוך ממעגל היחידה, אין בעיות של סינגולריות, אין שום סיבה שתהיה בעיה. פונקציות גזירות, יפות. אפשר כמובן לחשב את זה בדרך אחרת, אפשר, במקום ההחלפה הזאת שעשיתי, יכולתי להציב פה את הנגזרת שכבר חישבתי, ולהגיע לזה בדרך אחרת. אני בכוונה עשיתי את זה ככה, כדי שתראו שגם מה שלמדנו בחלק הראשון של הקורס, קשור למה שאנחנו עושים עכשיו. עכשיו, מה נשאר לי? אז גמרתי עם השורה הראשונה והעמודה הראשונה של מטריצת האינפורמציה של פישר, עכשיו אני צריך להיכנס פנימה. צריך לחשב את האינטראקציות בין ה-A'ים וה-B'ים וכדומה. אז בואו נראה מה קורה כאשר מחשבים את איברי האינטראקציה בין שני A'ים. פה קורה דבר מעניין. אם אני מחשב את האיבר שמתאים ל-K ו-L, אז עכשיו כבר אין לי ברירה, עכשיו אני כן אשתמש בנגזרות שכבר חישבתי, אני לא יכול להמשיך להתעצל כמו קודם. מה אני אקבל? אני אקבל כל אחד מהנגזרות האלה מכילה שני איברים, שניהם מופיעים במינוס, אבל אני מכפיל אחד בשני, אז המינוסים נעלמים. ואני מקבל את הדבר הבא. 1 חלקי 4 פאי, אינטגרל מ-0 עד 2 פאי, של E במינוס J אומגה, סליחה, E ב-J אומגה, מינוס K מינוס N, אני בכוונה כותב את זה ככה, A בריבוע, E ו-J אומגה. כן, תחשבו על הביטוי הזה ועל העתק שלו שמופיע במקום K-L ומכפילים אחד בשני. אז יש לי ארבע איברי מכפלה שעליהם אני עושה כל אחד אינטגרציה. עכשיו יש לי E ב-J אומגה K פלוס L כפול A בריבוע E במינוס J אומגה. ויש לי את שני האיברים המצטלבים, E ב-J אומגה, K מינוס L, A, E ב-J אומגה, A, E במינוס J אומגה, ועוד E במינוס J אומגה, K מינוס L, A, E ב-J אומגה, A, E במינוס J אומגה. נכון, זה מה שאני צריך חשבן. נראה די מפלצתי, אבל לא ממש מפלצתי. שוב, אנחנו, אם היינו מתמטיקאים תיאוריים, היינו עובדים פה מאוד קשה כדי להבין מה קורה. ההסתכלות המערכתית לפעמים עוזרת להבין מה קורה. מה האינטרפטציה של הביטוי הראשון, למשל? האינטרפטציה של הביטוי הראשון היא מאוד פשוטה. מדובר בהתמרת פוריה הפוכה,
של 1 חלקי a בריבוע, מחושבת באיזה זמן? מינוס k מינוס l, ו-k ו-l הם שניהם מספרים חיוביים. אחד הולך, שניהם הולכים בין 1 ל-p. התמרת פוריה הפוכה מחושבת בזמן שלילי, מינוס k מינוס l, אבל התמרת פוריה הפוכה של מה? של פונקציה סיבתית. נכון? 1 חלקי a, 1 חלקי a בריבוע, זה פונקציות סיבתיות, הם שני, מכילים רק חזקות שליליות של e ב-j אומגה, תחום ההתכנסות שמכיל את מעגל היחידה מתאים לסיטואציה סיבתית, ולכן מדובר בהתמרת פוריה הפוכה של פונקציה סיבתית, מחושבת בזמנים שליליים, מה התוצאה? אפס. אז התרומה של האיבר הזה זה אפס. בלי לעשות חשבונות. מה אני יכול להגיד על האיבר השני? תמונת צראי של האיבר הראשון. פה מדובר בהתמרת פוריה הפוכה של פונקציה אנטי-סיבתית מחושבת בזמנים חיוביים. זה גם הראשון צמוד בכל מקרה. זה גם הראשון צמוד, וגם ככה אפשר להסתכל על זה. אז גם זה אפס. אז נשארו לי שני איברים, שמה אני יכול להגיד עליהם? מה זה הדבר הזה? מה זה 1 חלקי A כפול A צמוד? זה ספקטרום של תהליך אוטורגרסיבי עם פרמטרים AI. אם היה כתוב פה סיגמה U בריבוע, אז היה לו וריאנס, תהליך החידוש בכניסה היה סיגמה U בריבוע, אבל כתוב פה 1. אז וריאנס תהליך החידוש שלו הוא 1. זאת אומרת, תדמיינו לכם תהליך אוטורגרסיבי. נכון שהתהליך המקורי הוא 4, אבל עכשיו אנחנו מדמיינים לנו תהליך אוטורגרסיבי טהור, שהפרמטרים שלו הם ה-aim, ואני מחשב התמרת פוריה הפוכה שלו בנקודה k מינוס l. כן? אז זה ספקטרום של תהליך אוטורגרסיבי, שאני עושה לו התמרת פוריה הפוכה, עד כדי פקטור חצי, כן? כי זה היה צריך להיות חלקי 2 פאי. אז מה הפרשנות? הפרשנות היא סדרת האוטו-קורלציה מחושבת ב-K מינוס L של תהליך אוטו-רגרסיבי עם הפרמטרים A. זאת אומרת, אני יכול עכשיו לדמיין לי, כדי לאפיין את האיברים האלה, אני אסתכל על תהליך אוטורגרסיבי שהווריאנס תהליך החידוש שלו זה 1 חלקי, זה 1, פונקציית התמסורת זה 1 חלקי A, נקרא לתהליך הזה X, תהליך עזר כזה, זה לא התהליך המקורי, אז מה שרשום פה זה RXX בנקודה K מינוס L חלקי 2, למה חלקי 2? זה היה RXX בדיוק, אם פה היה כתוב 1 חלקי 2 פאי. מרת פוריה הפוכה זה עם 1 חלקי 2 פאי, אבל יש פה 1 חלקי 4 פאי. אבל לא צריך להתרגש מהחצי הזה, כי יש פה את האח התאום שלו. גם זה, התמרת פוריה הפוכה של אותו תהליך, אותו ספקטרום, מחושב בזמן מינוס K מינוס L. אבל זה אותו דבר, סדרת האוטו-קורלציה היא סימטרית. אז גם זה חצי של RXX K מינוס L, ולכן יש לנו בסך הכל, מה שהאיבר הזה תורם, זה RXX של K מינוס L. זאת אומרת, אם אני עכשיו מתחיל לחשוב על מילוי המטריצה הזאת שלנו, 1 חלקי N, I של תטא, בואו נסכם תמונת ביניים. אז יש לנו, חישבנו את האיבר הראשון, מה זה יצא? 1 חלקי 2 סיגמה ברביעית, נכון? אחר כך כל החבר'ה האלה יצאו אפסים. כן, יש לנו, זה מטריצה במימד P פלוס Q פלוס 1, אז נוח לחשוב עליה בבלוקים כאלה. לפי
הרכיבים השונים, הקבוצות של הרכיבים השונים של וקטור הפרמטרים, אלה אפסים. עכשיו אני יש לי פה ריבוע של p פלוס q על p פלוס q, אני מחלק אותו לארבעה בלוקים. הבלוק הזה זה p על p, זה p על q, זה q על p, וזה q על q. מה שחישבתי כאן זה מטריצת הקובריאנס של תהליך האוטו-רגרסיבי X, שעכשיו הגדרתי. כן? יצא לי שהאיבר ה-KL זה RXX של K מינוס L. אז זה בדיוק אומר שיושבת פה מטריצת הקובריאנס של תהליך עזר X, שהגדרתי אותו. מה יקרה? מה אני יכול להגיד על הבלוק הימני התחתון? בדיוק אותו דבר, במקום ה-A מופיעים B'ים, אפילו המינוסים פה לא חשובים, משום שקודם היו מינוסים, אבל המינוסים הכפילו מינוסים והפכו לפלוסים, עכשיו גם אין מינוסים אפילו במקור. בדיוק אותו סיפור כמו קודם, אלא שבמקום A מופיעים B'ים. ומה יהיה התהליך, תהליך העזר שלי? הוא יהיה תהליך אוטו-רגרסיבי עם פולינום B. תזכרו, B במקור היה החלק של ה-moving average, אבל עכשיו הוא יופיע לי במחנה, בדיוק אותו חשבון, ויהיה מדובר בתהליך אוטו-רגרסיבי, N0-1, פה יש 1 חלקי B של Z, נקרא לזה Z של N, ו... מה שיושב פה זה RZZ במימד Q על Q. עכשיו אנחנו גם רואים למה היה חשוב לדרוש שהאפסים של B הם כולם בתוך מעגל היחידה. אחרת, התהליך הזה הוא לא יציב, הוא לא סטציונרי. אחד חלקי B הוא לא מסנן יציב. אז זה לא סתם דרישה, יש לה באמת משמעות. מה נשאר? נשאר האיברים המצטלבים, ובזה נסיים. אז אם אני עושה את החשבון הדומה לגבי האיברים המצטלבים, אני לא אחזור על כל הסיפור, הפעם יש לנו נגזרות לפי A מוכפלות בנגזרות לפי B, אז זה מערב גם את ה-A'ים וגם את ה-B'ים. אם אני מסתכל על 1 חלקי 4 פאי, אינטגרל מי מינוס פאי עד פאי, D ln S אומגה לפי DAK D ln S תטא אומגה לפי DBL, אותו חשבון כמו קודם, אלא שהפעם יש לנו גם יש אינטראקציה בין הפולינום של A לפולינום של B. מה שאנחנו מקבלים בסופו של דבר זה מינוס 1 חלקי 2 פאי, שניים מתוך האינטגרלים מתאפסים, כי שוב יש להם את האינטרפטציה של חישוב התמרת פוריה הפוכה בזמנים שליליים של פונקציה סיבתית ולהפך. האיברים המצטלבים שנשארים הם הבאים, הם E, ומה שזה יוצא זה E ב-J אומגה K מינוס L, A, מה שנשאר זה תמיד A כפול B צמוד. מה האינטרפטציה המערכתית של הביטוי הזה? היה לנו את האוטו-קורלציה של X, את האוטו-קורלציה של Z, אז מה זה? זה קרוס-קורלציה בין X ו-Z. כאשר הם מוזנים באותו אינפוט, אותו רעש לבן מזין את שניהם. אז זה שווה למינוס RXZ בנחושב בנקודה K מינוס L, כאשר הפעם יש לנו גם את, יש לנו רעש לבן עם וריאנס אחד, אבל אותו רעש לבן מזין גם את 1 חלקי A וגם את 1 חלקי B. ואני מסתכל על X של N ועל Z של N.
אז זו האינטרפטציה של הביטוי הזה. ואז אני ממלא את המטריצה שלי. פה יש לי מינוס R של XZ, זה מטריצה P על Q, ופה יושב הטרנספוז שלה, מינוס R XZ טרנספוז. אז יש לנו אפיון, צריך כמובן לחשב את האוטו-קורלציות והקרוס-קורלציות בין תהליכי העזר האלה, אבל עקרונית יש לנו אפיון של מטריצת האינפורמציה של פישר לתהליך ארמה גאוסי. אז אני חושב שזה זמן, נקודה טובה לעצור. בפעם הבאה אנחנו נדבר קצת יותר על אלגוריתמים והקשר שלהם לחסמים האלה.